הוא צריך להגיד את האמת, הצעת החוק מקדמת השפה הערבית החל בחברה היהודית מכיתה ג' והלאה, זה משהו שמבורך וחשוב בשביל לקדם את החיים המשותפים בינינו, בין הערבים הישראלים ליהודים הישראלים. שפה היא גשר. ולכן אני רוצה להגיד לך שאחרי שקראתי את החוק הזה, אנחנו מצטרפים, אני, העמותה שלי, עמותה ביחד ערבים זה לזה, תומכים בחוק הזה, ומבחינתי חשוב שנקדם את זה, וחשוב שנהיה קונסנסוס, לא משנה מאיפה. מקיר לקיר. מקיר לקיר, חד וחלק. מעולה. בנג'אח. בנג'אח. בנג'אח.